שיינה וספי, בת 19, נמצאת ממש עכשיו על גג העולם. גולשת השלג במקור מייסוד המעלה, מתאמנת בימים אלו בערי קולורדו שבארצות הברית, בקור של מינוס 15 מעלות. בקולורדו, במחנה אימונים, בווינטר פארק, לסקי תחרותי. האתר היום ממש ריק, שזה כיף. את כל זה היא עושה עם רגל אחת. את רגלה השנייה איבדה בגיל 3 בלבד בתאונת דרכים טרגית. חזרנו ממפגש משפחתי בחיפה, ובצומת קדרים אוטובוס נתקע ברכב שלנו. הרכב לא שרד, הרגל שלי לא שרדה. בקטנה כזה. אני גולשת היום על רגל אחת. עם מגלש אחד ועוד שתי מגלשים שאני נעזרת בהם בידיים שלי, לכוון ימינה ושמאלה. זה לא פשוט. תלוי איך אתה מסתכל על זה. זה אוקיי, אז אין לי רגל. זה לא דרמטי. לא דרמטי בכלל. האמת זה הופך לפשוט כשאתה נהיה טוב בזה וכשאתה אוהב את זה. אז לעשות את הסקי זה לא כזה מורכב בשבילי. האימונים להשתפר, זה כן. שיינה גדלה בבית חבדניקי, מה שמוסיף לה עוד אתגר, היא נאלצת להילחם על זכותה להתחרות בעודה לובשת חצאית. בהתחלה היה בעיות מבחינה בטיחותית, קראו לזה, שאמרו לי שכנראה לא יאשרו לי. אבל בסוף מבחינתי זה לגמרי נס, כי כנגד כל הסיכויים אישרו לי, ואני מתאמנת עם חצאית, ומתחרה עם חצאית, ולא תהיה בעיה בעתיד גם להתחרות עם חצאית. החלום הגדול שלה הוא לייצג את מדינת ישראל באולימפיאדת החורף. זה אמור להתקיים ב-2021, והקורונה דחתה את זה, ואני נורא מודה לקורונה על זה, כי נותן לי עוד זמן להתאמן. עמותת ארז, שהוקמה על ידי מספר חברים שעוסקים בחילוץ, בניבות ובהישרדות בתנאי שלג קיצוניים, מלווה מקרוב את שיינה ותומכת בה גם כלכלית. עכשיו הם מגייסים תרומות על מנת שהחלום שלה יתגשם. אי אפשר להסביר את זה במילים, זה פשוט רגשות שטסים באוויר. עמותת ארז תומכת בי מההתחלה בהתאחדות לספורט נכים גם עכשיו. אבל לצערי זה לא מספיק כדי לממן לי את כל האימונים, תחרויות, טיסות, לינות וכל מה שזה כולל. הדרך לאולימפיאדה של שיינה נראית בטוחה, והמסר שלה הוא ברור. על החלום של כל אחד מאיתנו אסור לוותר לעולם. אני מאוד מקווה לפרוץ דרך ולתת לעוד ילדים את ההזדמנות לעלות על הר, ילדים עם מוגבלויות, הכל רק בראש, ותגשימו את החלומות שלכם ותעשו מה שאתם אוהבים. בהצלחה.